אלן, מה שלומכם? יום שישי אנחנו נפגשים לתקשור השבועי של תואר. לי קוראים שחר, מי שלא מכיר. תואר הם קבוצת הישויות שאני מתקשר, ובדקות הקרובות אני אעביר מסר שחשוב להם לומר בנקודת הזמן הזו. זהו, אני מקווה שהחגים עוברים בקל כמה שיותר ובטוב כמה שאפשר. אני יודע שזו תקופה לא פשוטה להרבה מאיתנו. אז אני מקווה שאתם חברים טובים של עצמכם בימים האלה. שזה בעיקר להרשות לעצמנו להיות מי שאנחנו, גם אם זה לא עומד בציפיות של עצמנו או של הסביבה. לתת לעצמנו את האישור להיות מי שאנחנו. זהו. לפני שנתחיל את התקשור עצמו, אני רק רוצה לספר. בשני לנובמבר, שזה אוטוטו, בעוד 5 שבועות, 6 שבועות, אני מקיים מפגש תקשור מיוחד בתל אביב, זה יוצא יום 5 בערב. הוא מיוחד בגלל שהוא יעשה בשיתוף פעולה עם המורה הרוחנית שלי, שקוראים לה ורדה דורור. אנחנו בעצם מעבירים ערב משותף של תקשורים ושיחות. הולך להיות ערב מאוד מעניין, והנושא שתואר נתנו לערב הזה הוא שיתוף פעולה. כמו שמגדירים את זה, שיתוף פעולה, החיים בעידן החדש באמת. זהו, אז אני מזמין אתכם להיכנס ללינק שיש בתחתית המסך, או בתגובות אם אתם בפייסבוק או ביוטיוב. תמצאו את הלינק, תיכנסו, תקראו את הפרטים, ואם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים לרכוש כרטיס, הוא נמכר כרגע במחיר יותר נמוך, במחירה מוקדמת. זהו, ועכשיו תקשור, אנחנו ניפגש אחר כך. אם כך שלום, אם כך אנו מתחילים, מפגש נוסף, בדרך זו, באמצעי זה, בזמן זה, לומר מספר מילים ביחס למי שאתם הופכים להיות. רבים מכם עוסקים בזמן זה בדיוק בכל מה שקשור בסליחה. בין אם כלפי אחרים ובין אם כלפי עצמכם. אתם מתנצלים על כך שאתם לא כאלה ולא כאלה, ושהייתם כן כאלה וכן כאלה. ואנו מבקשים לשאול במסר זה, האם באמת יש לכם על מה להתנצל? והאם אתם באמת מתנצלים? איכן שאתם יכולים, או במקומות שבהם כדאי שתתנצלו. משום שישנן שני סוגים של התנצלויות. יש את זה אשר מתנצל על החופש שהוא נתן לעצמו להיות מישהו, ועל השבירה של החוקים ושל המסורות ושל המסגרות. וזו סליחה שנועדה להפסיק את הבלגן ולקבל בחזרה את האישור, תחושת השייכות. זו סליחה שאומרת, אני מצטער שנתתי לעצמי חופש, ועכשיו אני אחזור להיות מה שמצפים ממני. וישנה סליחה מסוג אחר. כזו שבה אתם הולכים נגד הלב. כלומר, פעלתם באופן שהוא מנוגד ללב. ומכאן נובעת הסליחה, מכאן נובעת ההתנצלות. ואין זה משנה אם אתם סולחים או מתנצלים בפני עצמכם או בפני אחרים. זו סליחה שנובעת מההבנה. אתם פועלים בניגוד ללב שלכם. בניגוד לידיעה שאתם מחוברים, בניגוד לידיעה שאתם אחד,
כי הכל אחד. כי אתם שוכחים את העובדה הזו, אתם עשויים לפעול באופן שמבטא שימוש לרעה בכוח. כוח של ראייה, כוח של חוכמה, כוח של קרבה. אתם משתמשים בכוח הזה ופוגעים בעצמכם ואחד בשני. ועל כך בהחלט יכולות להיות הפעמים שבהם כדאי ואפשר להתנצל. אבל איזו סליחה מניעה אתכם ועל מה אתם באמת מתנצלים? זו השאלה שאנו מציעים לשאול בזמן זה. בקשו סליחה על השימוש לרעה בכוח, אבל לעולם אל תבקשו סליחה על כך שאתם נותנים לעצמכם את החופש להיות מי שאתם. זה בסדר אם אתם נבלים מכך שאתם חופשיים לפתע ושוברים מסורות וחוקים ומנהגים, זה בהחלט בסדר להיבהל מזה, אבל אל תתנצלו על זה. יש לכם את הזכות להיות מי שאתם, וזכות זו הולכת ומתחזקת ומתעוררת. הפנימיות מסרבת לשתף פעולה עם פשרה וויתור והצטמצמות. המהות שלכם מבקשת ביטוי. זה כוח שאינכם יכולים לשנות או לבטל, או להחזיר בחזרה לקופסה. אז אל תתנצלו על כך שאתם נותנים לעצמכם חופש. משום שבכך אתם נשארים נאמנים לעצמכם ונותנים לעצמכם את מה שאתם זקוקים לו יותר מכל. את האפשרות להיות מי שאתם באמת. ואלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו? נמכך שלום. תוך כדי זה שאני מתקשר אותם, אני אומר לעצמי איזה קטע שבהתחלה שאמרתי את מה שאמרתי על לתת לעצמנו את האישור להיות מי שאנחנו, לא תכננתי להגיד את זה, ופשוט אמרתי את זה. ואני גם לא יודע על מה אתם הולכים לדבר, אני לא מבקש מהם לדבר על משהו מסוים, כמו שאני מבקש שהם ידברו על מה שחשוב להם לומר בנקודת הזמן הזו. ואהבתי את הסינכרון בין מה שעלה לי להגיד לבין מה שעבר דרכי בתקשור עצמו. זו הייתה הבחנה מאוד חשובה בעיניי, בין שני סוגי הסליחה. זה מאוד חשוב. זהו, תודה רבה שצפיתם. אני מקווה מאוד לפגוש אתכם בשני לנובמבר במפגש עם ורדה. אנחנו ניפגש בכל מקרה בהמשך הדרך. תודה. ביי ביי.